אבל כמה פיתחתי אותם, ואפשרתי לעצמי את המון החמלה הזאת, וההבנה שמה שקורה לי, או גם אם זה תלוי בי וגם לא תלוי בי, החמלה הזו, לשחרר, וזה בסדר מה שאני חובה, וזה בסדר מה שאני מרגישה, וזה מאפשר לי להתקדם, לנוע, להיות יותר, גם עם ביטחון וגם עם יותר שלמה עם עצמי, וגם הרבה יותר רגועה. וזה כמובן משפיע על המשפחה שלי, על הכלבה שלי, זה ישפיע בזמנו על הכל. סיפור מצמרר, נופי, אני פשוט שומעת, מקשיבה לך בקשב רב, עברת בצמרמורת, ורק כששומעים את זה ממקור ראשון, אפשר לחוש, ועד כמה שאפשר, כן, ולצלול באמת לעומק הטראומה הזאת שחווינו, כי זה ממקור ראשון בעצם, ולא שאת רואה את זה בחדשות, או שאת שומעת מחבר של חבר, אז צמררת אותי באופן אישי, אז קודם כל אני שמחה שאת פה בשביל להעביר את כל ההרצאה הזאת, ושאת יודעת ואת תורמת מכישורייך לקהילה, שזה דבר מדהים ומרפק שלעצמו, אז כל הכבוד לך, ממש. גדולה, זכיתי באמת בזכותכן לבוא ולהמשיך, ולהסביר, כי באמת יש המון אנשים גם לא יודעים וגם לא שומעים את זה, כמו שהתארחתי בפוסט באנגליה, ופתאום הסברתי לו ושיתפתי אותו, וקוראים לו ניק, והוא היה בהלם, אמרו לי כמה ששמעתי, אתם יודעים, שומעים דברים אחרים, פתאום לשמוע את זה ממישהי, ואני הראיתי לו, הייתי בסלון שלי, בפינת האוכל, והראיתי לו את השדה, בעצם שמאיפה ברחו הנובה, אמרו לי, משם? אמרתי לו, כן, משם הגיעו גם המחבלים אחר כך, אבל משם הגיעו החבר'ה שהצלנו אותם, וזה בדיוק זה, ולמשל, כשראיתי צריכה להתארח בפודקאסט באפריקה, הם לא רצו לשמוע, כי המון שם לצערי, זה מוסלמים, אבל של שונאי ישראל, והם לא רצו לשמוע, אז באמת כל מקום שיש לי, גם אם זה בארץ שלי, כשיש לי את ההזדמנות, או כששואלים אותי כמו עכשיו, אז אני באמת ככה מספרת. קודם כל מאוד מרגש לשמוע, גם איך כולם נרתמו בימים האלה, וגם היום לטובת מי שנפגע, או מי שנפגעו, או מי שבאמת היה צריך עזרה, ואותי זה מרגש לראות איך אנחנו כעם בימים כאלה מתאחדים, וצריך לשמור על זה. בדיוק, לשמר את זה, נכון. אוקיי, ואם היית יכולה לשנות דבר אחד בשיח הציבורי על חינוך וחוסן, מה זה היה? רחל, דילגת. לא נורא. זה באמת, קודם כל, זה מתקשר למה שאת אמרת, לשמר הזה, לשמר את הטוב ואת הטוב שהיה בין אחד לשני, כלפי השני ב7 לאוקטובר ומאז, אני מרצה על זה המון, כמו שאמרתי, חלק מהמחויות שלי גם בחברה הבדואית, ושם הרבה שאהבתי את הרב תרבותיות בין שני המגזרים, ואת זה אני אוהבת המון, להסביר כמה שאנחנו צריכים את אחד השני, וכמה לראות את הטוב, גם כשקשה והוא קשה, ואנחנו ניצבים לפני האתגרים, אז זה באמת את זה, וזה השיח שלי המון על החינוך, כי גם כאנשי חינוך וגם דרך הספורט והחוסן שלנו, כי זה לעבור מלדבר על הבעיות, אפילו לתקן אותם, לעבור לטפח את היכולות שלנו, כי לכל אחד יש לנו את היכולת שלנו לסלוח, לראות את הטוב, לקבל, לראות במה אני חזק, כי חוסן המון פעמים הוא לא נבלע לנו כשאנחנו לא מתמודדים, והוא לא נמנע כשכבר הכל קרס לנו, הוא נמנע באותם אתגרים שאנחנו נמצאים לנו בחיי היום-יום, ואנחנו נמצאים באתגרים, בבית הספר שלנו, בקהילה שלנו, בכל מקום שאנחנו נמצאים, אם זה גם אפילו על הכביש, איך אני מתמודד, איך אני מגיב, מה אני חושב, איך אני נושם, מה אני משדר לסביבה, זה בדיוק הדברים האלה. מה אני רוצה, אם אני רוצה לשדר לציבור שלי, לסביבה שאני נמצאת בה, את ההכלה, את הביחד הזה, כי המון פעמים יש לי גם ערוצים ביוטיוב ובטיקטוק, לא ביוטיוב, סליחה, באינסטגרם ובטיקטוק, ובטיקטוק המון פעמים הסרטונים שדווקא כן הכי הצליחו, הם הסרטונים שאני מדברת על השיתוף פעולה בין שתי התרבויות האלה. כי ב7 באוקטובר, כמו שאמרתי, הרבה פעמים מי שעזר, גם לאחי, שהוא התקשר אליהם, תוך כדי ההתמודדות, הוא התקשר לחבר'ה בבדואים שהוא עובד איתם, שהוא מכיר אותם. והם אמרו לו, עוז, מה שאתה צריך אנחנו באים. אבל אפילו אמרו לו, תשמע, אין לנו נשקים, כאילו, יש לנו נשקים, אבל לא חוקים, אנחנו נביא אותם, אמרו לו, כן, תביאו אותם, אני דואג לכם.
ובזכותם, ובזכות אותם חבר'ה בדואים, חבר'ה שאני מכירה אישית, שלחמו ב7 באוקטובר, באותם בסיסים שהנוח'בות נכנסו, ופשוט עטפו אותם והרגו אותם, בלי לחשוב פעמיים, אם זה המוסלמי שהוא איתי, זה סך הכל הם בדואים, והם בדואים שאוהבים את הארץ שלנו, ואת זה אני אוהבת, להסביר ולהראות אותו, כי זה מה שבסוף מחזק אותנו כחברה, כבני אדם, כי אני רואה את הטוב, אני רואה במה אתה יכול, איזה יכולות לך יש, ומה יש יכולות לי, ואיך אנחנו יכולים לשלב את זה ביחד, כי זה מה שיקרוב לנו להיות חזקים ומאוחדים, ויש לנו את האתגרים האלה.